השבוע בסדר חברתי. עונש הפקעת אדמות והמאבק הפלסטיני. צוק איתן, הוויכוחים והדיונים האזרחיים נמשכים. אני בעיניי, ישראל היא לא פרטנר. ישראל לא עשתה שום דבר בשנים האחרונות שיוכיח שיכולה להיות פרטנר לשלום. מאות אלפים במצעד האקלים ברחבי העולם, מיצג גם בישראל. זה אבסורדי שבמדינה כל כך שטופת שמש, אנחנו כל כך ממעטים להשתמש באנרגיית שמש. מצעד הגאווה בירושלים והשוני בינו לבין תל אביב. אם אנחנו מדברים על הדגלול, אז אנחנו לא זוכים למימון לדגלול העיר כמו בעיריית תל אביב. שחיטת תרנגולות, למה לא לכפרות וכן למאכל? לא רואים שחיטה! לא תראו שחיטה! מחשבות על ציות וסרבנות בעקבות המלחמה בעזה. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בתחילת אוגוסט הודיעה ממשלת נתניהו על החלטתה להפקיע 3,800 דונם באזור גוש עציון מידי הפלסטינים והכריזה עליהם כאדמות מדינה. החלטה זו באה בתגובה לחטיפה ולרצח תלמידי הישיבה אייל, נפתלי וגלעד והיא חלק מאותו אופק מדיני שמציע נתניהו ליושבי האזור. בשבוע שעבר הפגינו פלסטינים תושבי הכפר חוסן שבאזור גוש עציון יחד עם פעילים ישראלים מתנועת לוחמים לשלום נגד ההפקעה שצפויה לפגוע בהם. זאת עיר חדשה בשטחים שתמנע כל הסדר לפתרון עתידי. די, די, לכיבוש! די, די, לכיבוש! כן, לדו קיום! כן, כן, לדו קיום! הסכסוך שאנחנו נמצאים בו זה לא ברירת גורל, זה בחירה שאנחנו בוחרים כל יום מחדש להמשיך ולתחזק את הסכסוך הזה. והציפורים שוב, תדפקו לחופשי! לחופשי! המתקפה הישראלית בעזה, צוק איתן, נתפסת בציבוריות היהודית-ישראלית כמוצדקת ובלתי נמנעת. למרות זאת, הלבטים, הביקורת וההתנגדות הלכו והתרחבו במהלך המלחמה ולאחריה, ואיתם מרחבי הדיון שנוצרו. לאחרונה סיכרנו מפגש של ימנים ושמאלנים בנושא גבולות השיח הציבורי בזמן מלחמה. לפני שבועיים התקיים הכנס הגלילי הערבי-יהודי למאבק בגזענות שהותירה מאחוריה צוק איתן. שבוע שעבר הצטרפנו לדיבייט ביוזמת צעירי הליכוד בנושא תוצאות צוק איתן. ניסינו בעצם ליצור איזושהי מסגרת נעימה, פשוטה לחבר'ה צעירים שאפשר יהיה לבוא ולדבר בה ולהחליף רעיונות באווירה שתאפשר שיח פתוח, מוגן ואולי מי יודע, אנחנו נצליח לייצר פה איזשהו מצב שאפשר לדבר בצורה הגיונית ושפויה. לאירוע שהתקיים במועדון השפגת בתל אביב הגיעו אמנם בודדים, אבל עמדות מנוגדות בהחלט היו שם. בסופו של דבר, כן יש חשיבות אסטרטגית לשטח, ואנחנו לא יכולים לוותר עליה. אז אם יש פרטנר שבאמת הוא בתמים רוצה איתי שלום, ואומר בוא אני אגיע איתך לשלום, אהלן וסהלן. אני בעיניי, ישראל היא לא פרטנר. ישראל לא עשתה שום דבר בשנים האחרונות שיוכיח שיכולה להיות פרטנר לשלום. כל הסכם שאי פעם עשינו שנתן משהו לפלסטינים, לא קיימנו, ויש שם, כאילו, וזה גם עניין של לדעת שזה קורה, לכן מתיודעים מתקשורת שמאלנית או מתקשורת אלטרנטיבית, בתקשורת המרכזית לא מדברים על דברים כאלה, לא מספרים לנו את זה, אומרים, זה בא משום דבר, פתאום מפציצים אותנו, ולא אומרים את כל הדברים שישראל עושה בדרך, שזה למשל, הם מתיודעים גם מהתקשורת הפלסטינית, מגלים המון דברים שקורים כל הזמן, שלא מספרים לנו עליהם, שגוררים לתגובות כאן, לתגובות אלימות, וזה אפילו טבעי שהם יהיו תגובות אלימות, כי דורכים עליהם, והם חיים שם במצב בלי זכויות. אני מצפה עם ראש הממשלה בנושא המדיני להישאר שמרן, ולא להמר בביטחון של האזרחים שלו. הוא לא רצה להפיל את החמאס, כי הוא לא יודע מה יבוא אחרי זה, אולי יהיה כאוס, אולי יהרגו הרבה מאוד חיילים, אולי יהיה לחץ בינלאומי, לא יודע מה, זאת אומרת, אי אפשר לדעת, פשוט אי אפשר לדעת.
ולכן נזהרים ומחכים לשעת כושר, למתי שיהיה נוח לשפר את המצב. כנראה זה לא יקרה בעידן הקרוב, אני לא מבטיח יונה לאף אחד. השנאה הזאת לא באה משום מקום, זה לא, רגע, זה לא, השנאה הזאת, זה לא שאנחנו באיזו סביבה עוינת בצורה ניטרלית, שככה הם פשוט יסנאו אותנו לעד. יש פה אנשים שחיים תחת כיבוש ושחיים בעוני, ליד מדינה שחיה באושר, שגרמה להם להרבה עוולות. במהלך המלחמה, פורום המשפחות השכולות הישראלי-פלסטיני קיים בכל ערב את אוהל השלום ברחבת הסינמטק בתל אביב. את הדיון שערכו שם על מקומן של נשים בסכסוכים מזוינים הבאנו בעבר במלואו. השבוע התקיים באוהל השלום דיון בנושא נשים עושות שלום, התארגנות של נשים מהמלחמה האחרונה למען הסדרי שלום. אז נשים עושות שלום הוקם במהלך הקיץ האחרון, במהלך קיץ 2014, מתוך ייאוש מאוד מאוד עמוק. אני חושבת שהמלחמה הזאת נתנה להרבה מאיתנו, זה לא רק ייאוש, זה תחושה של שבר במשמעות של החיים פה. ותוך כדי המלחמה ותוך כדי הקיץ התחילו להתארגן התארגנויות של נשים. וזה היה מעניין, זה כמעט הייתה תופעה. הייתה התארגנות של נשים יהודיות וערביות בנווה שלום, והתארגנות של נשים יהודיות וערביות ביפו, אמהות שואלות, התארגנות שנקראת נשים אומרות חלס, שצברה המון המון כוח מהיר מאוד ברשת. ושאלנו את עצמנו, מה זה העניין הזה? למה נשים? למה אנחנו מחפשות אחת את השנייה דווקא במצב הזה של הייאוש המאוד מאוד עמוק הזה? החיפוש הזה היה בדיוק ההפך מכל מה שהמלחמה המטורפת הזאת היא סמלה. הרעיון של אם יש ייאוש אז אנחנו קודם כל עושות. וככה קמה התנועה, רצון לאחד את ההתארגנויות השונות שהיו בקיץ הזה ולהוביל אותם לעשייה פוליטית. הרבה מעשייה היא עשייה בשטח, בכל מיני מקומות בארץ, התארגנויות מקומיות. עכשיו, התנועה של נשים עושות שלום היא תנועה שבעצם כוללת לפעם הראשונה נשים מכל קצווי הארץ, מדעות פוליטיות שונות. עכשיו, לא כדי לעשות רק להיות ביחד, לעשות פיוס, שזה כבר דבר מאוד מאוד חשוב בפני עצמו. זו מטרה מאוד מאוד חשובה. מטרת על הייעוד שלנו לעורר לחץ ציבורי מאוד מאוד חזק ורחב בכל המעגלים של המדינה כדי ללחוץ על הממשלה להגיע להסכמים מדיניים. אנחנו נהיה אמהות שכולות, אחיות שכולות, סבתות שכולות, שאנחנו נחבק את החיילים, שנביא להם אוכל, אבל אף אחד לא שומע לדעה שלנו. ואני הצטרפתי לנשים עושות שלום, לא רק כאלה שמדברות על שלום, אלא אני חושבת שאנחנו צריכות לבוא בדרישה לשתף אותנו בכל מהלך מדיני ואחר. הדיונים באוהל השלום ממשיכים להתקיים בכל יום ראשון. מאות אלפי אנשים ברחבי העולם צעדו בשבוע שעבר בדרישה לעבור לשימוש באנרגיה נקייה בלבד. מדובר בצעדה הגדולה בהיסטוריה למען איכות הסביבה שהתקיימה ב-166 מדינות במקביל. הקריאה העולמית לפעולה שתתמודד עם שינוי האקלים נעשתה מספר ימים לפני ועידת האקלים באום. באנו לכאן היום להראות למקבלי ההחלטות בארץ ובעולם. אנחנו נחנקים, מחונקים את כדור הארץ בגזי החממה שאנחנו פולטים. עלינו לפעול עכשיו. כל מה שקורה עכשיו קורה מכיוון שיש מי שמרוויח מייצור ומשיווק של נפט, מייצור ומשיווק של מכוניות פרטיות, מתרבות ההשתמש וזרוק, יש מי שמרוויח. ישראל היא חלק קטן מהבעיה, אבל היא יכולה להיות חלק משמעותי מהפתרון. וכדי שנהיה חלק משמעותי בפתרון, אנחנו צריכים לעבור בצורה דרמטית לאנרגיה מתחדשת. זה אבסורדי שבמדינה כל כך שטופת שמש, אנחנו כל כך ממעטים להשתמש באנרגיית שמש. וממיצג למצעד. מי לא מכיר את מצעד הגאווה בתל אביב? חגיגה ססגונית, מסעיות עמוסות, דגלים, אנשים בלבוש מינימלי, מוזיקה חזקה ותיירים רבים. לאחרונה התקיים גם בירושלים מצעד הגאווה. שם פחות חגגו את הגוף והמיניות. עם זאת, נתנו מקום לקולות השונים בקהילה. אנחנו בירושלים מנסים לשים דגש
דווקא על הצרכים של החלשים בקהילה הלהטבקית. זה התבטא גם במצעד היום, מבחינת הנואמים, מבחינת התוכן. ההבדלים בין המצעדים בירושלים ובתל אביב מתחילים כבר בתהליך הפקתם. אם עיריית תל אביב רואה במצעד אירוע עירוני מרכזי ומתוקצב אותו היא משווקת, עיריית ירושלים אינה מוכנה מיוזמתה אפילו לקשט את העיר בדגלים. יש נכונות מסוימת מצד העירייה לעזור לקהילה הגאה בירושלים, אבל אין מה להשוות את זה בכלל למה שקורה בתל אביב. אם אנחנו מדברים על הדגלול, אז אנחנו לא זוכים למימון לדגלול העיר כמו בעיריית תל אביב, ובדרך כלל זה נעשה יום, ביום ש... השנה הם הקדימו לעשות את זה יומיים לפני, אבל את הכסף בשביל זה אנחנו היינו צריכים לגייס בעצמנו. ולקראת סיום, ראש השנה מאחורינו ויום הכיפורים בפתח. תקופה של חשבון נפש וכפרות. בימים אלו נחרדים כתמיד אזרחי ישראל החילוניים מתופעת הכפרות בה נשחטים אלפי תרנגולות לצורך כפרת עוונות. ימים אלו של הזדעזעות מהתופעה הם הוכחה ניצחת כי הריגת מיליוני בעלי חיים בתעשיית המזון מתאפשרת אך ורק מכיוון שהיא נעשית במחשכים. כשההרג והתעללות נעשים באור יום, לעיני כל הזעזוע, החמלה וההתנגדות שלנו מבצבצים החוצה. הנה טעימה ממצעד בעלי החיים שהתקיים בשבוע שעבר. אדם ברחוב, תשאלו, הוא לא יודע ש-100 אלף כלבים בריאים מומתים כל שנה בכלביות, הוא לא יודע. ותשאלו אותו אם הוא יודע איך נראית שחיטה. אין לו מושג, הוא לא יודע, כי יש טאבו בתקשורת. אם יש פה עיתונאים הם יכולים להעיד, גם אני עיתונא, יש טאבו, לא רואים שחיטה. לא תראו שחיטה אף פעם בטלוויזיה. הפשעים שנעשים בגופם ובנפשם של בעלי חיים, יש מערכת שלמה של לגיטימציה מאחוריהם, אבל אני חושב שהבסיס של המערכת הזאת זה אותה הסתרה ואותה הדחקה, ואנחנו בתור פעילים למען בעלי חיים, שדורשים הציבור כן לראות את הדברים האלה, צריכים לדרוש למוטט את מערכת ההסתרה וההדחקה הזאת, לדרוש אמת בפרסום, לדרוש פרסום. ולפני סיום ובהמשך לאווירת הוויכוחים שאחרי צוק איתן עימה עסקנו במהדורה. ביום ראשון, 5 באוקטובר, התקיים דיון פתוח לציבור בין קצין ששירת במילואים בצוק איתן עם פעילי תנועת לוחמים לשלום, פלסטיני וישראלי. כל אחד בדרכו התמודד עם שאלות של בחירה, ציות וסירוב. כל אחד יציג את סיפורו האישי ואת אופן ההתמודדות שלו למול שאלות קשות אלה. המפגש התקיים בחללית בירקון 70 תל אביב. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.